ברשות נכבדי, שר הבט"פ היוצא עומר בר-לב, המנכ"ל היוצא תומר לוטן, ברשות ממלא מקום המנכ"ל של המשרד לביטחון לאומי מר אליעזר רוזנבאום, מגיע לו, מגיע לו, ברשות מפכ"ל המשטרה רב ניצב קובי שבתאי לסגל הפיקוד, ברשות גברתי נציבת שב"ס מר קטי פרי וסגל הפיקוד, ברשות ראש הרשות להגנה על עדים מר אבי נוימן והסגל של הרשות, ברשות ראשת הרשות לביטחון קהילתי הגברת רונית עובדיה, איתנו לא נמצא היום מכובדי רב תפסר אייל כספי נציב הכבאות שאביו שהיה מדור הנפילים ניצול שואה שעלה והקים מדינה נפטר בשבת, תהיה מנוחתו עדן. וכמובן הסגל של מכבי האש שנמצאים כאן והנציגים החשובים והיקרים. פרשת השבוע שקראנו, פרשת ויגש, אנחנו לומדים על המפגש הכל כך מרגש הזה של יוסף ואחיו. עיון בפסוקים מלמד היטב מדוע יוסף מחליט להתגלות. אותו יוסף שהאחים שלו קינאו, שנאו אותו, אותו יוסף שהאחים שלו מכרו אותו, אותו יוסף שחושב שכל המשפחה נטשה אותו, הפקירה אותו, כולל אבא שלו יעקב, מגלה לפתע שהאחים כבר למדו את הלקח והם לא מוכנים להפקיר את האח הקטן, את בנימין. בנימין הוא האח היוסף, אח של יוסף בצורה מלאה. הם נולדו מרחל, הם נתפסים קצת כאוף מוזר במשפחה, אבל לפתע יוסף מגלה שהטעות שנעשתה איתו, הקנאה, המכירה, כבר לא תקפה אצל בנימין. יהודה אומר ליוסף, כי עבדך ערב את הנער, ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי. אלו אמירות מאוד משמעותיות שמלמדות עד כמה יהודה מוכן להקריב בשביל בנימין. אבל משפט המפתח בפרשה נמצא דווקא בהגדרה של יהודה ליחסים בין האבא יעקב לבנימין. כדי לשכנע את יוסף שלא לעצור את בנימין, הוא מסביר ליוסף על היחסים בתוך המשפחה ואומר לו, ואתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו ונפשו קשורה בנפשו. נפשו קשורה בנפשו, איזה משפט, איזו עוצמה. נפשו קשורה בנפשו זה מסירות הנפש, זה אומר השקעה, הקרבה, דבקות, זה אומר לתת את הנשמה ואת הלב. נפשו קשורה בנפשו, זה הסיפור שלנו במדינת ישראל. הערבות ההדדית, האחווה, הדאגה לכל אחד ואחת, שכולנו ביחד חבורה אחת. ואם יש סמל, סמל ההקרבה למסירות הנפש במדינת ישראל, זה המשרד הזה כאן, וזה כל הגופים והארגונים שנמצאים כאן. כן, אדוני השר, גם יהודים, גם ערבים, גם דרוזים, גם צ'רקסים, גם נוצרים, ומשותף דבר אחד, שהם אוהבים את מדינת ישראל. שוטרי משטרת ישראל והיחידות המיוחדות שמוסרים נפש ומסכנים את עצמם למען כולנו, עומדים בחזית המאבק נגד הטרור, בפשיעה, באלימות, במבצעים הירואיים והקרבה עצומה. לוחמי משמר הגבול, היחידות המיוחדות, שנמצאים שם תמיד, ששומרים עלינו במחסומים, בערים המעורבות, בכל מקום שצריך בהקרבה גדולה. לוחמי האש, שמסכנים את עצמם כדי להציל חיים, לכבות שריפות, הייתי במתקן שלהם, וואו, איזה אפקטים, איזה אימונים, עושים את הלא יאמן תוך חירוף נפש. אנשי שירות בתי הסוהר שמרחיקים מהחברה את מי שמסוכן ונאלצים להתמודד עם אתגרים ומשימות לא פשוטות
בתנאים מאוד מאוד סבוכים. אנשי הרשות להגנת עדים שמאפשרים לצדק להישמע, והחשיבות שלהם לניהול ההליך המשפטי לא תסולה בפז. אנשי הרשות הלאומית לביטחון קהילתי שעוסקים במפעל חיים, בהסברה, בחינוך, וזה היסוד. חוט השני, המשותף, ששזור בין כולם, זה נפשו קשורה בנפשו. ההשקעה, המסירות, האהבה, ההקרבה האינסופית, ביום, בלילה, בימות החמה, בכפור, תמיד תמיד אתם שם בשבילנו, בשביל כל עם ישראל. ואם כבר מדברים על השקעה למען המדינה, ודאי שיש כאן את המקום לציין את השר היוצא, עומר בר-לב. היו בינינו, וזה לא סוד, לא מעט מחלוקות בשנה האחרונה. אבל דבר אחד, עומר, נדמה לי שאין מחלוקת. על ההשקעה שלך למען המדינה, השירות, גם השירות הצבאי שפירטת, ואני מודה לך על כך מאוד. אדוני השר, שמעתי את הנאום שלך ברוב קשב, ואני חייב להגיד לך בצער רב שאתה לא המאוים היחיד. לא תדבר עם איילה אשתי, עם שובאל צדוק, הלל שושנה, אמונה אסתר, שירה חדשה, דוד ציון, אורי צבי. תגלה שכמעט מדי שבוע אנחנו מקבלים תמונות של סכינים מדממים, תמונות פוטומונטאז'ים שלהם, וקריאות לרצוח אותי פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. וכן, אדוני השר, זה לא רק מאויבי ישראל, זה גם יהודים אנרכיסטים שהגיע הזמן לטפל בהם. ואמרת, וזה נתון חשוב מאוד אגב אדוני השר, על 40 תיקים או משהו כזה שנפתחו ביהודה ושומרון, ואני לא מקל ראש בשום תיק ובשום מישהו שמפריע ופוגע, אבל אדוני, מדי יום מאות אירועים של יידויי אבנים כלפינו ביישוב היהודי בחברון, כלפי תושבי השומרון, מאות אירועים בגליל, בנגב, כלפי יהודים כי הם יהודים, מאות אירועים בירושלים, כשיהודים מפחדים להסתובב וללכת אפילו לכותל. חברים, הערבות ההדדית גורמת לנו לא להישאר במקום, אלא לרצות להתקדם, לחזק כל הזמן את הביטחון האישי של כל אחד ואחת מאיתנו. שכל אחד ואחת יוכלו לצאת מהבית בבוקר בלי לפחד ולחזור הביתה בבטחה. ערבות הדדית זה לדאוג לשקט ברחובות, להילחם במשפחות הפשע, באלימות, בבריונות, ולעשות סדר בנגב, בגליל, כן, גם באום אל-פחם, גם ברעת, שהתושבים בערים הללו סובלים לא פחות. ערבות הדדית זה לדאוג לכולם, דתיים, חילונים, אנשי הכפר והעיר, יהודים, דרוזים, נוצרים, צ'רקסים ומוסלמים. כל מי שנאמן למדינת ישראל, אנחנו איתו. ערבות הדדית היא להסתכל למשפחות נפגעי הטרור בעיניים, לדעת שעושים כל מה שניתן כדי לעצור את תנאי הקייטנה והאוכל המשובח שמחבלים רצחנים מקבלים בבתי הכלא בגלל החלטות של פוליטיקאים, לא בגלל החלטות של הנציבה היקרה שאני מאוד מאוד מעריך אותה. ערבות הדדית היא לשמוע את לוחמי האש בשטח, לפתור בעיות, לקדם את מערך מציל החיים הזה. ערבות הדדית היא לשפר את היכולות, ואני יודע שהרבה מזה תלוי בכוח אדם, בתקציבים, ואנחנו הולכים להשקיע בזה רבות. רק אתמול ראיתי סרטון מעיר דוד, שם מחבלים ירו זיקוקים וניסו לרצוח את אנשי כוחות הביטחון. ליבי יצא על הכוחות שמסכנים את חייהם בשבילנו, וברור לי שהתגובה צריכה להיות חריפה, שיהיה ברור לכל מי שרוצה לפגע שהוא ימצא שכוחות הביטחון שלנו הנפלאים, המוכשרים, אני מכיר קצת את הספה כאן, המדהים שיש, וכמובן את המפכ"ל המדהים שיש,
מי שרוצה לפגע צריך שיהיה לו ברור שהוא ימצא שכוחות הביטחון שלנו עוצמתיים וממוקדים ויודעים לשמור על עצמם. שיהיה ברור שאיש כוחות הביטחון שמגן על החיים שלו יקבל ממני גיבוי מלא.